אם אתה רוצה גרסה מילולית יותר, פחות פיוטית, יותר אחד לאחד מול האנגלית, אני יכול להוציא תרגום שני באותו מבטן מוכננה כוחלנה גייסני בגיסא דאורה מדומרים במעלנה מסכן השגרלה מטבק המדלתה והתלמדתי ידיי לדחקה ולכבישיה והתלמדתי למלך גדלה בעילה פורקני שקיטן אתה לא מתחזה על זינה ושתקי תחלתי ונטרית כוונתי בקושטה ברמית קריאת ארבע מין קלמדים אחרים נורא לדורך קד מסתיים שלי חית בחזית אדיש ממהר והנה נדוחתי לא משום שבכה ולא משום שמע אלא למיקם כתבו שימי בגוד אוכתה דמי מני לא מצדד הזין אמרו לי פקודין דימד הכין חשוכה סגילי מן כמעט מוכן מוכננה גייסני בגסד הקודשה ברכו כוליאנה מושבענה סדרני להטרדך שוחה סברים דסחו אש הכל נאורה קזינה בגולי בילית נסיגה ברוכי לית שבקה בנשמעתי תיגנם בכל מדם תקום ותנהום לא אתכפף ללד הקרבה איתי ילדית פקוד חיי ועיני נינה לקריאתך את בין פרקים כל ששלת ונפקין שבויי לביתיהו חזית מהימית שנה כגד אחידה יחי אכל אלך לישה ואחי מחזבה בכוח חזית לבישה באלף עייפין מחייך כדמחריפה נעיד אחו בבנה משום אחי לא בעינה שלי חוטה דשלו בעינה רק השיטה שווילי בתוך עד התחלת אהבה קטנה וענה כי מהאימנות אייקה תורה בגבבה קדם פחמו גייסני בגיסד הקודשה ברכו כוליאנה מושבענה שדרני להטרדך שוחה סברין דסחו אש הכל נורק קזינה בגולי בילית נסיגה ברוכי לית שבקה ונשמע איתי תיגנה בכל מדם תקום ותנהום לא אתכפף ליד הקרבה איתי ילדית פקוד חיי ועיני נינה לקריאתה אדם מתפרקין כל ששלת ונפקין שבויי לביתי ידיים מרדן תקיני תעונה לבי כאיב אביד ליזין הדרחמי לא קרנה למחב כוונה למפרק למפיק אבידין מנורה לידרון שידין שמילאו אל לעזרה לא דילי אנא טוב חתי מנה שתרנה גייסני בגיסד הקודשה ברכו כוליאנה מושבענה לא עדר לאחור כד חשוכה שוטף יקום בפרצה כד לילי נפל ואעזק שורה עד אשפרי הדרליה תיתי גיינה בכל מדם אנה לא עזיה לא לחודה נקרה סכנה. הן, מארי